כן, אנחנו עדיין סימן ביתת בהרחבה לתגובת החבר לדברי הכוזרי שאמר, הנה מי ששומע דבריכם כי אלוהים דיבר עם קהלכם וכתב לכם לוחות וזולת זה יש לו הצדקה אם הוא יחס לכם דעת ההגשמה. אמנם גם לכם יש הצדקה, הואיל ואין דחייה לאלה המעמדות הגדולים ומכבדים הגלויים, ויש לסלוח לכם על השליחיכם את ההיקש והעיון השכלי. ועל זה ראינו שהגיב החבר קודם כל חלילה להשם מן השקר ומה שהשכל מכחישו ושמור שקר והראשון מעשרת הדיברות הוא הציבוי באמנת האלוהות והשני מן הדיברות הוא עזרה מלקבל אלוהם מבלדי השם יתעלה ומלשתף עמו ועזרה מן השוואה והמשלה והדימוי כללו של דבר מן ההגשמה ואחר כך תבוא ההנמקה השלישית, הדחייה מהגורם השלישי שמרחיק אותנו מן ההגשמה זה איך לא נרוממהו מן ההגשמה ואנחנו נרוממים ממנו רבים מברואיו למשל כנפש המדברת אשר היא האדם באמת כי הנה אשר ידבר עמנו ממשה וישכיל והנהיג אינו לשונו ולא ליבו ולא מוחו אלא אלה כלים למשה ומשה נפש מדברת, מכרת, אינה גוף, אינה מוגבלת במקום ולא יצר למקום ואינה צרה משיושגו בצורות כל הנבראים ולפיכך אנו מתארים אותה בתארים מלאכים רוחניים קל וחומר לבורא הכל אז אנחנו הערכנו בפעם קודמת בעמדה הראשונית של חלילה להשם מן השקר ומה שהשכל מכחישו ושמור שקר והגשמה זה אבסורד שכלי זה קודם כל דבר שהוא מרתיע אותנו אבל חוץ מאשר השכל הישר שהוא קודם לכל דבר אז גם התורה עוזרת את זה התורה בעשרת הדיברות אז בדיבר השני תחילת עשרת הדברים הציווי שנאמין באלוהים והדיבור השני, השני זה העזרה מהפעוד אלוהים ואחרים חוץ מהשם הוא משתף לו ומעשות פסל ותמונה ותבנית כללו של דבר מהגשים אז תורה עוזרת להגשים כלומר מעבר לעיקרון הבסיסי של השכל הישר שעל זה הערכנו בפעם הקודמת אז זה גם מצווה או ליתר דיוק עבירה זאת אומרת זה מצוות לא תעשה לא תעשה לך פסל בכל תמונה וכלול בכלל לא תעשה לך פסל אין לייחס ערך עליון מוחלט לכל דבר גשמי זה כלול בכלל הציווי השני הלא תעשה לא תעשה לך אלוהים אחרים על פניי טוב, זה פשוט האלוה הוא אינו גשמי נוסיף פה הערה אבל צריך לדעת שבאותה מידה האלוה הוא גם אינו רוחני כי גם הדברים הרוחניים הם ברואים וגם הדברים הרוחניים הם מותנים במציאות הגשמית כי מה זה רוחני? המושג רוחני הוא חסר משמעות בלא המושגים הגשמיים אז יוצא שאם אין גשמיות אין רוחניות וגם להם הגבלות וצמצומים דבר רוחני הוא מוגבל ומצומצם למשל ממה הוא מוגבל וממה הוא מצומצם מלהיות גשמי
עצם זה שהוא לא גשמי, הסימן שהוא לא אינסוף. די בעובדה הפשוטה שהם אינם גשמיים להכריע אותם בכלל להיותה מציאות אינסופית. איסור ההגשמה מה כל כך חמור בזה שאתה מגשים את האלוה? איסור ההגשמה אינו משום פסול במציאות הגשמית, בגלל שדבר הוא עץ, בגלל שדבר הוא אבן, לכן הוא פסול. השולחנות שלכם פה פסולים והרצפה פה פסולה, מה רבי? לא החומר רע, ובטח שכסף וזהב זה לא דבר רע, דבר מצוין, מי שלא רוצה אותו שייתן לי. אלא מה שעושה אותם לפסל זה לא החומר, אלא זה היחס הנפשי. שיש לך יחס נפשי לערכים גשמיים כאילו יש להם ערך מוחלט, זה פסל. מה פסול פה? לא החומר פסול פה, היחס הנפשי פסול פה. העמדה הפנימית היא פסולה, כלומר יחס נפשי פסול לחומר גשמי המייחס לו ערך עליון, הוא העושה אותו פסל. אמנם הוא הדין גם ביחס פסול לרוח, גם הוא מכלל האיסור. לא תעשה לך פסל וכל תמונה אשר בשמיים ממעל. אולי ככה אפשר להבין את המושג הזה, בשמיים ממעל. אם נבין את המילה שמיים כמו שמיים, בניגוד לארץ שזה ארצי, אז לא תעשה לך פסל וכל תמונה גם מדברים בשמיים ממעל. ואתם יודעים שהרבה פעמים מתכוונים לרוחניים, עם השמיים, מתכוונים שזה רוחני. אז גם מדבר רוחני אתה יכול לעשות פסל. וגם הוא מכלל האיסור. כל מושג אנושי הוא מוגבל. על כן, בין שחושבים על איזה חומר כאלוה, בין שחושבים על איזה רוח כאלוה, אסרה זאת התורה כהגשמה. כי האלוה הוא מעל כל זה, ולית מחשבה תפיסה בכלל. מה הדבר הכי נכון שאנחנו יכולים להגיד על האלוה? שאנחנו לא יכולים להגיד עליו כלום. זה הדבר הכי נכון. לא רק שלא יכולים להגיד עליו כלום, אי אפשר לחשוב עליו כלל. זה הדבר הכי נכון שאפשר להגיד ולחשוב על האלוה. זה כלול בכלל הגשמה. כי מה שאתה חושב, כל שגל מה שאתה מדבר, זה קונספטואלי. זה בהשגה שלך. זה מותנה במוח שלך. אם לא היה לך מוח, או לא היה מוח כשלך, אז לא היה את המושג הזה. אבל אלוהים, הוא ברא לך את המוח. הוא ברא בכלל מוח. הוא לא מותנה במוחות. הוא יוצר אותם. וממילא, הוא לא מוכלל בתוך אף מוח, אפילו לא כל המוחות ביחד. לית מחשבה תפיסה בכלל. טוב, זה אני קצת עושה את אשר לא יעשה, ומכניס הגדים שלא כתובו, לא, לא, זה, רבנו לא כתב אותם, זה בדרך כלל כל מה שאני עושה זה רק לצורך הסברת מה שנכתב. זאת אומרת, לפעמים מסבר ישיר, לפעמים מרחבה דברים כדי להבין. פה עשיתי את אשר לא יעשה. פעם חושבתי לעצמי לחתוך. זה רק הייתה הערה מן הצד, אחר שפעם חלכים שאסור להגשים, אסור להגשים, אסור להגשים. צריך לדעת שגם רוחניות זה הגשמה. כן. אבל מה שנראה ביד, אנחנו כן מנסים לפתח כל הזמן את הצדדים הרוחניים שבנו את המוסר, את החוכמה. למה אתה חושב שאנחנו משתדלים לפתח את הצדדים הרוחניים שלנו? מהדברים שלך, הטון שלך הוא משהו כזה. דברים חומריים, באמת היהדות משתדלת לא לפתח, זה ברור. אבל הצדדים הרוחניים אנחנו כן משתדלים לפתח. זה נשמע לך משפט הגון, המשפט הזה שלך? אני לא יודעת, אני
אנחנו מפתחים, משתדלים לפתח את הצדדים החומריים והגשמיים מאוד. צריך לפתח את האדמה ואת הארץ ואת החקלאות ואת התעשייה וכל דבר חומרי, גשמי, אנחנו מאוד רוצים לפתח אותו, לעשות כסף, מאוד חשוב, זהב, כל יותר. כל דבר, לפתח, גשמי, חשוב, לעשות גוף חזק, מאוד מאוד חשוב. ולא פחות מזה, ודאי שלא פחות מזה, חשוב גם רוח. ברור שחשוב לנו רוח, כי אתם מבינים, אם לא יהיה רוח, זה כמו שלא יהיה לנו גשם, אתה מבין? הרעיון שלא יהיה לנו גשם זה המלצה בשבילנו למות. תודה, מותרים על ההמלצה הזאת. אותו דבר, המלצה שלא יהיה לנו רוח זה המלצה בשבילנו למות. תודה, מותרים. אבל מה זה קשור מה שאנחנו מדברים? כשאני אומר שאסור להקשיב, אז מדברים, והקדוש ברוך הוא לא מדובר על מה, איך אתה מטפל בגופך, בהיגיינה שלך, אם מותר לך לאכול, אסור לך לאכול, כי אסור להגשים, אז תיזהר לא לאכול, כן? לא. אבל למה אנחנו כן מנסים כאילו יותר בחיים, להתמכר דווקא לצדדים הרוחניים שלנו? לא, אסור להתמכר. והתמכרתם, זה קשור פרשת השבוע. והתמכרתם שם לעבדים ולשפחות ואין קונה, זה כללה. זה אסור להתמכר לשום דבר. גם לא למוסר. ככה לימד אותנו החכם מכל האדם. אל תהיה צדיק הרבה. צדיק, אתה יודע מה זה צדיק? זה אדם מאוד מוסרי. לא הרבה. למה תשומם? אולי אתה אומר, להיות צדיק לא הרבה. אבל חכם, כן. לא? אל תתחכם. אותו דבר. מישהו באמת חכם מכל האדם? זה אומר לך, לא להתמכר, זה בדיוק העניין. לא לשום דבר חומרי, ולא לשום דבר רוחני. שום דבר, אסור להתמכר לשום דבר. יש רק דבר אחד שמותר להתמכר לו, לקדוש ברוך הוא. זהו. וכל התמכרות היא ממש עבודה זרה. דבר חמור מאוד. התמכרות זה מתי שאתה לא נותן גבול לדבר, אתה מכור לו. אז אתה משועבד. אתה משובד לדברים מוגבלים, זו עבודה זרה. עבדי זמן, עבדי עבדים, עבד השם הוא עבדו חופשי. על כן, בבקש כל איש חלקו, חלקי השם, אמר נפשי. מי אמר את זה? מחבר, הכוזר. זה כבר מותר להגיד. כל פנים, כל דבר שהוא תחת הזמן, וכל דבר שיש לנו במוח הוא תחת הזמן. משהו קונספטואלי הוא תחת הזמן. ומי שמכור לזה, הוא עבד עבדים. רק הקדוש ברוך הוא לא בדקו לא תחת הזמן. זה הנצח, זה אין סוף. ורק לזה אנחנו מתמכרים. ההתמכרות שלנו זה לאי התמכרות. כל דבר, להגיד, לשלול אותו, לזה אנחנו מכורים. זה הרעיון העיקרי שלנו ביחס לאמונה. כל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. והכפירה זה השלילת ההתמכרות. אני לא מוכן לקבל את זה כמוחלט. שום דבר לא מתקבל אצלנו כמוחלט. גם הערכים הכי גבוהים, הכי יפים, כצדק, כחוכמה, לא כל שכן ערכים נמוכים מזה. כן? אבל אין הבדל מהותי בין חומר לרוח. הם שני צדדים אנושיים, חשובים מאוד, חביבים מאוד, אי אפשר בלעדיהם, ואם לוקחים אותם לא במידה או במשקל, זה רע. סליחה? דבר שברוח אין לו... לא, אין לו כליון. פחות בעולם הזה. סליחה? פחות בעולם הזה. כן, לא הבנתי. גרביטציה. מה זה גרביטציה? זה נראה לך רוח או חומר? מה זה נראה לך? מה זה נראה לרוח? אני דווקא נראה חומר. גרביטציה זה לא רוח. רוח זה חוכמה ומוסר, זה רוח. אבל רוח שנושבת ברחוב זה חומר. גרביטציה זה נוסחה חומרית. זה נכון, זה נוסחה נוסחה אינטלקטואלית שחושבת על העיקרון החומרי. עיקרון החומרי היא עוקבת אחר החוק שבחומר וזה גרביטציה. אולי אתה קצת צודק, כי הצד האינטלקטואלי שבזה זה רוח. אבל המציאות הגרביטציונית זה מציאות פיזית, זה חוקי הפיזיקה. והאינטלקט שבזה זה הרוח.
הצד השווה בין שניהם, הם קונספטואליים, הם כולם במוח שלך. אין מוח, אין לא גרביטציה ולא חומר, ולא רוח ולא כלום, ואף מילה. טוב. כן. אם אני אגדיר הגדרה אסורה שאלוקים זה הכל, אז גם היחס הנפשי יהיה פגום, אבל עדיין אני יכול להתפתח ולהשתחרר בלי סוף מבחינתי. שאלה יפה שאלת. מסביר את זה הרב קוק בכתביו. הוא אומר שאתה מבין את אלוהים כהכל. מה זה הכל? זה הכל. זה תמשיך ככה לאינסוף. זה הכל. זה עבודה זרה שניסח אותה שפינוזה. מה כל כך רע בזה? כי באמת אתה יכול להמשיך ככה לאינסוף ולכאורה זה בסדר. הוא אומר לא, מסביר הרב זה לא בסדר. כי אתה, למרות שנכון שיש לך עוד מה ללמוד, עוד מה להתקדם, עוד מה זה. אבל אתה בתודעה שאת הפרינציפ הבנת. זה כמו, תן לך מין דוגמה. אתה בישיבה פה, אתה מכיר את הישיבה פה? האם אני יכול להעלות את דעתי שיש סנטימטר פה בישיבה שלא ראית אותו? זה נכון או לא? אז אתה לא מכיר את הישיבה. אתה לא מכיר אותה כולה, נכון? מה דעתך? בכללי כן. כן, אז זה המשל וזה הנמשל. כי זה, על כל דבר אתה יכול להמשיך אותו לאינסוף. אבל את הפרינציפ הבנת. ומאחר שאת הפרינציפ הבנת, האפקט הפסיכולוגי של המושג אצלך הוא שהוא בכיס שלך. ואלוהים שהוא בכיס, זה בעל זבוב. זה לא. האם הבנת מה שהסברת? לא, כי נראה לי שגם אדם לא יכול להבין בכללי את כל הגלקסיות. לא, זה לא משנה, לא משנה. את הפרינסיפ הוא כבר קולה. כמו המשל, שאתה לא מעלה על דך, הנה, אני תקעתי אותך משני הכיוונים. אני שואל אותך, אתה מכיר את הישיבה? אתה מכיר. ואני בטוח שזה נכון. אבל הנה, תקעתי אותך והוכחתי לך שאתה לא מכיר. אז למה אמרת שאתה מכיר? כי האמת שאתה מכיר. תשמע, אני אראה לך דברים שלא ראית. איי, יאללה. הבנת. מה כבר אני אראה לך שלא ראית? טוב, מודה שאני אראה לך דברים שלא ראית. אבל זה לא משנה את המהות. כי את האוריינטציה לגבי עצם העניין כבר קלטת. התפיסה שאומרת שאלוהים זה הכל, של כל מה שאנחנו מכירים, זאת אומרת, זה עוד ממה שאנחנו, עוד משלנו, עוד ממה שאנחנו מכירים. אבל את הפרינסיפ כבר קלטנו, והעמדה הנפשית שמניחה שאת הפרינסיפ היא כבר קלטה, אז זה כן בכמוך שחושב שאת הישיבה הוא כבר מכיר. וזה מבחינה מסוימת נכון, על אף שמבחינה מסוימת זה לא נכון. אבל חוסר ההכרה האלוקית, או היחס שלנו לאלוקים, זה לא טכנית. תוכל להגיד אינסוף. זה העמדה הנפשית שמגדלת אותך ומחריגה אותך בכל ערכי חייך לאינסוף. והיה, וזה לא עושה את זה, אז המילים לא יחפרו על העניין. תחשוב על מה שאמרתי. כן. לא הבנתי מה זה שאלה, האם זה פגם נפשי או... או רק בתפיסה, התפיסה לא נכונה, התפיסה שבילה. לא הבנתי למה בהכרח, אם אדם תופס ככה, גם ממש לא בנפש, זה יביא לתוצאות. אולי זה הפוך, בגלל הפגם הנפשי לכן תופס ככה. כשהוא תופס ככה זה מוביל לפגם נפשי. צורת הדברים, איך אדם מסתכל, טוב, את זה אנחנו היינו אמורים לתרגל או לתרגל הסברה הזאת. איך שבן אדם רואה את המציאות, זה תשקיף 100% של עולמו הסובייקטיבי. אז אם ככה הוא מדבר על אלוהים, זה הוא כך. זה אמת, כל מי שמדבר על אלוהים זה תמיד אמת. זה לא.
סובייקטיב. והאוריינטציה הזאת זו אוריינטציה אלילית. נראית מאוד מתוחכמת, אבל האפקט הנפשי שלה, והיא נגזרת מאפקט נפשי קבעוני, זה אלילות. לא שייך לנצח ישראל, לתודעת העל של החיים שלה. רק תודעת העל של נצח החיים הישראלי, זה היחס הזה. כן. אם אני אומר על אלוהים, מעבר לכל דמיון, מחשבה, גם זה הגשמה? לא. זה לא הגשמה. אתה אומר שזה לא. אתה אומר על אלוהים זה לא, זה בסדר. אתה אומר על אלוהים זה כן, זה לא בסדר. אתה אומר שזה לא בדמיון, זה לא המחשבה. זה ודאי נכון. אין לזה שום בעיה. מה הבעיה? וזה בעייתי לומר הכל ויותר כל מיני הכל שאני אומר עד אינסוף. זה פחות בעייתי. אם אתה אומר, אלוהים הוא מינימום הכל, אבל ודאי שהוא לאינסוף מעבר לכל. אז זה דווקא אפילו טוב מדבר ככה, אפילו הרב מדבר ככה, אפילו כל גדולי ישראל מדברים ככה. אז כנראה זה בסדר. לא, כי הרב אמר לו שבן אדם אלוהים, מתי הרב שפינוזה כאילו שאמר, זה אלוהים זה הכל עד אין סוף, אמרתי שזה בתור דווקא מרגע שמית, לא הבנתי. אז הסברתי, תלוי מה אתה מבין בכל. אתה אומר, הכל עד לאין סוף. זאת אומרת, זה כמו שתיארתי, זה וזה, וגם זה, וגם זה, וגם זה, וגם זה, ותמשיך ככה עד לאין סוף. זאת אומרת, אתה, הקול שלך זה לא מעבר לכל, אתה מסביר את הקול כאקט טכני של המשכה עוד ועוד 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 מהדברים שאתה מכיר. האוריינטציה הזאת היא נגזרת מעמדה נפשית אטומה. היא מניחה שאתה ממשש את אלוהים, אתה מבין? גם כשאני נותן לך יד, אני ממשש אותך, אני לא ממשש את כולך, אתה מבין? את הנשמה שלך, בטח לא מנצח. אבל זה כבר אני ממשש אותך, אז גם פה, אלוהים זה... עכשיו אני ממשש אותך, ממשש אותך. רק הוא עוד. התפיסה הזאת תפיסה גשמית. תפיסה מטמטמת ומטמטמת. תזכיר לי, אליהו. זה מתחיל להיות קצת יותר טוב, אבל עדיין, הבעיה היסודית ישנה. אם אתה מדבר על הממדים האיכותיים שבמציאות, עדיין, מה זה ממדים? תן לי דוגמה על הממד איכותי במציאות. לא יודע. נשמע. בסדר. בהחלט, נכון, בסדר. רק הנשמה זה עוד פעם, זה יפה, בסדר. נתת דוגמה טובה. נשמה, ודאות, אפילו יופי. צד, מה שאמרנו מקודם, זה ממדים איכותיים במציאות. יפה, אתה צודק. אבל זה מה שנקרא רוחני, צדדים רוחניים במציאות. ומכל מקום, אלה צדדים קונספטואליים. ממש לא משנה אם אתה ממשש את זה ככה, או ממשש את זה במחשבתך הקונקרטית. משהו תלוי מוכחה, זה מוגבל. נשמה אחת משתיים, אתה יודע מה זה נשמה? אז למה אתה משתמש במילים שאתה לא יודע מה הם? אני מצטער שהערתי לך פנים. אני לא אוהב שמדברים איתי, אני מרגיש נפגע מזה, אתה מבין? אני אדבר איתך מילים שאני לא מבין מה אני מדבר. אני מזלזל בך, אתה מבין? אני לא יודע על מה אני מדבר, אני אשתמש במילים. התנהגות לא נימוסית. לדבר עם בן אדם, שואל אותך מה אתה מתכוון, לא יודע, אז למה אתה אומר לי את זה? כשאני משתמש במילה נשמה, אני מתכוון לכוח חיים. כל פנים, כוח חיים, דבר שאני מבין מה הוא. הוא במוח שלי, זאת אומרת, הוא מושג אצלי, אני יודע על מה מדובר. במסגרת זאת, הוא לא שונה מהותית בהיותו תלוי מוחי מהשולחן הזה, הוא בול עץ או אבן או משהו. זה פיזי, זה רוחני, שניהם תלויים במוח שלי, זה מה שנקרא מוגבל. וכשאני אומר אלוהים הוא הרבה נשמות, נשמה הזאת עוד, נשמה יותר גדולה,
אבל אם אני עדיין תופס אותו ואני מגדיר את מהותו כנשמה הרבה, אז זה אותו דבר שאמרתי, אני רואה פה עוד. את הפרינסיפ, כבר הבנתי. אז האוריינטציה הנפשית הזאת היא פסולה. למרות שעוד יש לך מה להמשיך, אבל מבחינה עקרונית תפסתי. והקונספט שהוא תפס, אז הוא מטומטם. כן. למה כשאנחנו אומרים שאנחנו יודעים שאנחנו לא יכולים לדעת כלום על האלוהים, זה עצמו לא קונספציה זה בהחלט קונספציה. זה קונספציה עלינו. שאומרת שמה שאנחנו יודעים, שלול. בסדר. עלינו אנחנו יכולים לדבר. אבל יש אדון הבירה שהוא למעלה מן המציאות, למעלה מן המציאות, והחידור של אברהם זה לא רק להגיד שהוא למעלה מן המציאות אלא כל המציאות בו, אבל המציאות שהוא בו הוא לא מסוג המציאות, הוא למעלה, הוא אדון הבירה. זה לא כל כך, לא כל כך על הרצף של מה שאנחנו מדברים פה עכשיו. לא דעניין, יש השגחה, אין השגחה. זה לא קשור עכשיו לגבי האם אנחנו יכולים לדבר על העצם האלוהי או לא. אי אפשר לדבר ואי אפשר לחשוב על העצם האלוהי. זו המילה האחרונה שאפשר לדבר לעניין על העצם האלוהי. זהו. כאן ואילך, אין מה להוסיף על הנושא. כן. ועוד טיעון שלישי. אז אנחנו כבר עברנו שני טיעונים, נכון? קודם כל שכל, אחר כך תורה. עכשיו טיעון שלישי, למה חלילה מלחשוב שאלוהים הוא גשמי? מה פתאום הוא גשמי? מה? איך לא נרוממו מהגשמות ואנחנו נרוממים קצת מבריאותיו מהגשמות? כנפש המדברת אשר היא האדם באמת. כי אשר ידבר עמנו ממשה וישכיל וינהיג אין לו שונו ולא ליבו ולא מוחו, אך אלה כלים למשה. ומשה נפש מדברת, מכרת, איננה גשם ואיננה גיבלת במקום ולא יצר ממנה המקום ולא תיצר היא מיקלל בה צורות כל הברואים. ואנחנו מתארים אותה, מתארים מלאכותיים, רוחניים, כל שכן בורא הכל יתברך. פה אנחנו על הרצף של הטיעון, שאומר, טוב, אין להשאים עם האלוהים שלכם, אתם שומעים אותו מדבר באוזניים, אתם רואים שהוא מייצר לוחות אבן וחורט שם אותיות. אז הוא גשמי, אה? קולות ואבנים, גשמי. זאת אומרת, מה זה קשור? מה פתאום? כי מה פתאום אם בא ממקורו קולות, בא ממקורו אבנים, אז סימן שהוא גשמי. מה? האדם, הוא מצד עצמו גשמי, ולכן אז לא בא ממנו השיניים. שאר איברי גשמותו. אבל עצמו זה לא גשמי. ההחלטה שאם בא משהו גשמי מדבר והסימן שהוא גשמי, היא מטומטמת. היא אפילו בדברים היומיומיים הכי פשוטים. נפש האדם, אז היא לא גשמית. ואתה לא יכול להכחיש שבא מבין הדברים גשמיים, אבל היא עצמה לא גשמית. אז איזה מין לוגיקה שאומרת, אם הוא מייצר, מה פתאום? הביטוי שאומר פה אלה, זאת אומרת, הנפש המדברת היא עצם, אשר היא האדם באמת, ולא הקילויים שלו, והמטרד שלו, והאיברים שלו. אשר ידבר עמנו ממשה וישכיל וינהיג, זה לא לשונו ולא ליבו ולא מוחו, כי כל אלה גשמיים. אך אלה כלים למשה. ומשה, משה זה נפש. ונפש זה לא גשמי.
מה זה הביטוי הזה משה? האם הכוונה למשה רבינו? יכול להיות, אולי הכוונה למשה רבינו, ואולי לסתם פלויניק, הביטוי רובן ושימון. הריבו רובן ושימון שלנו זה משה של רבינו. אמנם בדברי חז"ל פונים אמוראים אחד לחברו בתואר משה. משה שפיר כאמר, כמה פעמים זה מופיע בש"ס. ורש"י, מי זה משה? תלמיד חכם. תלמיד חכם, כל תלמיד חכם ככה נקרא משה. ופרשו אחרונים על פי אריזל שתלמיד חכם מופלט שבדור נתעבר בו ניצוץ משה רבנו עליו השלום. ובשלה נשמת משה רבנו עליו השלום מתפשטת בשישים ריבו בכל דור, כמו שאמרו בזוהר. וזהו שמצינו פעמים בתלמוד משה שפיר כאמר. כלומר, אתה שפיר כאמרת מכוח הניצוץ של משה רבנו עליו השלום שמתפשט בך. אם כן, כל יהודי בעצמותו המהותית האמיתית הוא משה. על כן סתם יהודי זה מוישה. ולפי זה, אולי דווקא משום שבא החבר להצביע על עומק הנפש השכלית המופשטת, אז הוא משתמש בביטוי משה. כי מה שמשה בכל יהודי, הרובן ושימון זה היהודי. והיהודי זה הנפש שלו, והנפש, המוישה שלפנינו שבכל יהודי זה לא הגוף, אלא זה המוישה שבו. המוישה שבו זה הנשמה. ומשה זה נפש, טוב, זה... הערה קצת. נעתקתי פה למטה כל מיני מקורות על זה. זה נושא חביב ונדוש. בכל אדם יש בחינת משה, דהיינו השכל, האמת שמתעורר בו לפעמים. לפעמים כשפועל בך השכל, באמת, זה המשה שבך. בספרי חסידס, אז אומרים, מי שיש לו בחינת דעת, נקרא משה. קיצור, שכל, זה משה. ועוד, מי שעוסק בתורה לשמה, נקרא בשם משה. פה זה שכל, פה דעת, פה זה עסק בתורה לשמה. כנראה, למי שיש שכל, כלומר דעת, אז הוא ודאי עוסק בתורה לשמה. אם הוא עוסק בתורה לשמה, זה ממש בלי שכל. ועוד רב צדוק אומר, כי כוח התורה והחוכמה שבכל הנפשות מישראל, הוא נשמת משה רבינו על הארץ. אותם דברים. ובשמונה קבצים כותב הרב, נשמת משיח שהיא נשמת משה. וואו, נשמת משיח? משה? זה אותו דבר. והיא מתפשטת בכל דור ודור, ובכל יחיד ויחיד, לפי מידתו, מעשיו ומידותיו, מגדול ועד קטון. הגדול, אז יש בו הרבה משה. בקטון, אז הוא משה קטן. אבל הכל לפי הערך. אבל אין אפילו אחד מישראל שלא יחיהו ניצוץ אחד מנשמתו של רוח אפנו, משיח השם. טוב, אז יוצא, שמה הכוונה פה משה? מה שאתם רוצים. כל הפירושים נכונים. כן? לגבי מה שהרב אמר, שאם יצא דבר גשמי מהקדוש ברוך הוא, זה לא אומר שבהכרח שהוא גשמי, עצמותו. מה זה שונה ממה שאמרנו בעבר לגבי צר הצורה, שאם הוא נתן את הצורה, יש את התכונות גם בו. זה שהוא כולל אותם, כולל אותם, אבל לא שהוא מוגדר על ידי זה. שאמרנו פה מקודם, זה טוב להגיד, הקדוש ברוך הוא מינימום הכל, אבל ודאי אין שיעור יותר מהכל. יש בספרים שכתוב שהוא הכל, אבל על דרך הכל, לא על דרך החלק. זאת אומרת, זה בדיוק הכוונה, זה לא הנה עכשיו מתפתח על הקדוש ברוך הוא. לא, אצלנו זה לא ככה. כי בשום חלק, מצד חלקיותו, זה לא הקדוש ברוך הוא. זה הדמיון שלנו, זה מה שבמוח.
ודאי שהקדוש, אילולי הקדוש ברוך הוא לא היה לנו מוח, ולא הייתה לנו את התודעה אפילו לא של זה. אבל זה לא הקדוש ברוך. אם אין קדוש ברוך הוא אין את זה. אבל אם אין את זה, יש את הקדוש ברוך הוא. וזה לא חיסרון בקדוש ברוך הוא שאין את זה. כי הוא הכל על דרך הכל ולא דרך אחר. זאת אומרת, בכל יש שני מובנים, כמו שאני מנסה להסביר לכם, שזה לא פלוס, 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 פלוס לאינסוף. אפילו בחלק הראשון זה לא מהסוף. הוא אינסוף כבר בחלק הראשון. שום חלק הוא לא, מצד חלקיותו זה לא. הקדוש ברוך הוא מקור הכל. ואין משהו במציאות, אם יעלה על הדעת שהוא אינו מצוי, כלום אינו מצוי. כמו שכותב הרמב״ם בתחילת הלכות יסודי התורה. אבל אם יעלה על הדעת ששום דבר אינו מצוי, לא יבטלו לביטולם. הוא לא מותנה בהם. אבל אם אתה אומר שזה חלקים מהקדוש ברוך הוא, אם הם לא קיימים, חלקים מהקדוש ברוך הוא לא קיימים. אז זו הכוונתנו, כשאנחנו אומרים הוא הכל, זאת אומרת, קודם כל אל תקטים את הקדוש ברוך הוא לכלום, אתה מבין? כמו שאתה עושה אותו לא, אז הוא כלום. אבל זה לא כלום. הוא המציאות, אבל המציאות באמיתת המציאות. אז תתחיל, זה הכל, אבל לא הכל איך שאנחנו מכירים. עוד הרבה לאין קץ יותר מן הכל, הוא מקור הכל. ככה אנחנו מדברים, וזה טוב. כן. אז משה, זה נפש מדברת, מכרת, אינה גשם, אינה נגבלת במקום, ולא ייצר מיונה מקום, ולא תיצר היא מיקלל בצורת כל הברואים. אז מאלה ברור שאני תופס מקום גשמי, אני יכולה לחשוב על הכל. דבר גשמי, אז הוא מוגבל. אז הנפש יכולה לחשוב את הכל. הנה, לדבר על הכל. לא מוגבל. אני יכול לדבר על הנץ. לא מוגבל. מכל מקום. היא בעצמה ברורה, היא בעצמה קונספטואלית, היא בעצמה חלקית. מה פתאום שתיבש בו ברורה? זה גשמי. ואנחנו מתארים את הבתרים מלאכותיים, רוחניים, כל שכן בורא הכל יתברך. מה פתאום אתה מחליט שהוא גשמי? האלוה הגשמי? לא ייתכן. הרי אפילו אנו, אפילו חיינו אינם גשמיים, החיות, הנפש, אינה דבר גשמי. אם כן, ישנם כאן שלושה טעמים לשלילת ההגשמה. סיכום. במישור השכלי זה אבסורד. שכן כל דבר גשמי הוא מוגבל. ואילו האלוה בגדרו העצמי אינו מוגבל. ממילא לא ייתכן שהאלוה הוא גשמי. זה א', ב', במישור התורני. זה איסור. שכן הציווי השני בעשרת הדיברות אוסר עלינו לעשות פסל ותמונה, כאשר מהות העניין הוא איסור על התייחסות לאלוה כדבר גשמי. ג', במישור המציאותי. אנו רואים בעליל שזה לא כך. שכשם שהאלוה הוא אדון כל המעשים, כך הוא גם אדון כל הנשמות. ורבים מברואיו אינם גשמיים. הנה למשל החיות שלנו. איננה מציאות גשמית, ואינה אלא נטף מן החיות הכללית הבאה ממקור חיים כולם. וממילא אם החיים שלנו אינם גשמיים, הרי שלא ייתכן שחיי כל החיים ומקור כל החיים, כולם יהיה גשמי. הטעם השלישי הוא טעם ייחודי לרבינו, לרבי יהודה הלוי. זה סגנון מיוחד שמתאים לרוחו. המורה נוחי למשל, ודאי שיחתום על זה, אבל הוא לא מדבר ככה. זאת אומרת, הוא היה שמח לשמוע את הדברים האלה, והיה מעניין בראש, אבל זה סגנון ההסברה שלו. שני הטעמים הראשונים היו יותר מתאימים לסגנון של הרמב"ם. במאמר רביעי, אז יאמר החבר, כי אין שם מדויק יותר וחשוב יותר מן השם הנכתב באותיות י, ק, ו, ק. התברך ויתרומה. זהו שם פרטי, כך הוא כותב. בו רומזים לאלוה. לא בתואר ולא במקום, כדרך שרומזים לכל מתואר בלתי ידוע, ולא בהכללה, כי בשם הכללי אלוהים. כי אלוהים זה כמו מקצוע, זאת אומרת, מי מייצר סנדלים? סנדלר. מי בורא את העולם? אלוהים. אז אלוהים זה בא להגיד,
הבורא, זאת אומרת המקצוע. אבל שם הוויה זה לא שם המקצוע, לא שם סתמי, זה כמו שאומרים רובן, שמעון. אז שם הוויה זה, הוא אומר, זה שם המיוחד לו. לא שאומרים הסדלה, או אם לא נפתלי לסדלה. שכן הוא נקרא בשם הוויה על דרך הייחוד. כאילו שאל שואל, מי הוא אלוהים שיש לעובדו? השמש, הירח, שמיים, מזלות, או אחד הכוכבים, או האש, או הרוח, או מלאכים, או רוחנים, או זולתם. כי הלוא לכל אחד מאלה פעולה משלו ושלטון משלו, לכל אחד מהם סיבה להתעבור דברים אלו כליונם. ועל זה באה התשובה, לא, לא כולם, השם, הוויה. כאילו אמרת פלוני, וקראת לו בשם פרטי, ראובן, שמעון, למשל. תשאיר בשמות ראובן ושמעון, תיוודע אמיתת עצמותם. אז ככה גם שם הוויה, אז זה בו תיוודע אמיתת עצמותו של אלוקים. ושומע את הדברים האלה המלך הכוזרי, והוא קצת נבהל. ואומר לו המלך הכוזרי, ואיך יקרא בשם מיוחד את שאין לרמוז עליו, וכל ראייתי עליו מפעולותיו היא? כי זה החבר יסביר לו בתחילת מאמר שני, אנחנו לא יודעים על הקדוש ברוך הוא כלום, על כל מה שאנחנו יודעים זה רק על פעולותיו. הוא אומר לו, אתה סותר את עצמך. פה אמרת לי שאנחנו לא יודעים עליו כלום, לא יכולים לדבר עליו, לא יכולים לחשוב עליו. וכל מה שאנחנו יודעים זה רק פעולותיו. פתאום אתה אומר לי שהשם העצם זה בוא תיוודע ביטת עצמו, וזה לא סתם באופן כללי אלוהים. זה כמו ראובן ושמעון שלו. והחבר משיב לו, אתה לא הבנת אותי טוב. כי יש ויש עליו רמז, בעדות הנבואה ובראיית הלב. הלב רואה, לא רק בעדות נסיבתית. אם אני רואה פה שיש פה כל כך הרבה חוכמה, וואו, כנראה יש בעל הבית, או מישהו שבנה או מישהו שהפעיל פה. זה נקרא עדות נסיבתית. כמו עדות בעל רצח. הוא יצא עם סכין עוטפת דם ביד, ונכנסתי והיה שם הרוג. אז הוא רוצח. עדות מתקבלת? לא. אין עדות נסיבתית. אז גם העדות הנסיבתית אל הקדוש ברוך הוא לא כל כך מתקבלת. כל פנים, זה לא, זה לא, זה לא, זה ראייה וזה לא הראייה. אבל יש ויש עליו רמז בעדות הנבואה ובראיית הלב. הלב רואה לא רק בעדות נסיבתית, אלא לב ברוח חייו, ברוח הנבואית שבו. כי מוסיף שם החבר, כל ההולכים בדרכי התורה האלוהית נמשכים אחרי בעלי הראייה הנבואית. ונפשותיהם מוצאות להם מנוח באמינן אמונה שלמה בקבלת הנביאים. אם כי דברי הנביאים תמימים ומשלם דמיוניים יותר מדי, ואין הם מוצאות מנוח בקבלת הפילוסופים. אם כי דיבוריהם נעים יותר וחיבוריהם מסודרים, סדר יפה יותר. ואם כי לפי הנגלה מופתיהם ההגיוניים מושכים את הלב יותר, ובכל זאת אין ההמונים נמשכים אחריהם. כאילו נגלתה האמת לנפשות בני ההמונים מעין גילוי נבואה. כמו שנאמר אצלנו, ניכרים דברי אמת. אנחנו קראנו את השורות האלה ואז כשדיברנו על הראייה בשנה שעברה, נכון? זה השנה, זאת אומרת, השם הבאות אני כבר קורא לזה שנה שעברה, כן, בזמן חורף. אז על כל פנים, הלב שהוא מרכז כוחות הנפש, בו כוח החיים, החיות הממלאת אותו, היא איננה גשמית. הוא בא רמז לנו על אמיתת עצמותו יתברך. הלב בחיותו הוא רואה ברמז. בעדות הנבואה ובראיית הלב. לא, לא, ממש אבל ממש. ממש ברמז. העיקר זה לא עדות מסיבתית. זה קשר. ניכרים דברי אמת. הלב, מרכז כוחות הנפש, בו כוח החיים, החיות הממלאת אותו איננה גשמית, ובר רמז על אמיתת עצמותו יתברך. ושם הוויה זה שם העצם, שמי מכנה אותו כך? הלב, הרואה. חיינו הם משהו ממקור החיים.
הם נטף מזרם אשת נהר החיים, שמקור, מקור, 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 המקורות עדי עד. חיות זו, אפילו כמות שהבנו, איננה גשמית. הנטף הקטן מהים שאין לו סוף, הוא לא גשמי. ואנחנו מתארים אותם, מתארים מלאכותיים, רוחניים, ובא כל יחסנו למקור חיינו. מה הקשר שלנו לאלוקים? בחיים שלנו, כל חיינו. אנחנו לא יכולים לדבר עליו, אפילו לא יכולים לחשוב עליו, אבל כל החיים שלנו זה נטף מהשטף, שהוא נטף מהנחל, שהוא נטף מהנער, שהוא נטף מהאשדות, שהוא נטף מקום יורים רחבי ידיים, שהוא נטף מים שאין לו סוף, שהוא נטף ובזאת אנחנו רואים, זה נקרא ראייה, לא ראייה, ראייה, לא נסיבתי, רמז ישיר, זה שם עצם, וזה שם ההוויה. ומכל מקום לענייננו, החיים שלנו לא גשמיים, הנטף האפסי הזה, שזה אנחנו, הוא לא גשמי, על אף שהוא קונספטואלי אצלנו. אפילו הוא לא גשמי, וכל שכן מקור, מקור, מקורות, ים שאין לו סוף. מה פתאום גשמי? אומנם כשם שלא יעלה על הדעת שהחיות שלנו מצד עצמה היא דבר גשמי, כך לא יעלה על הדעת להכחיש שחיותנו זו מופיעה בגוף גשמי. לא מכחיש שאני יכול לצלם אותך ולשקול אותך, לא את השיניים. וכן כשם שלא יעלה על הדעת שמקור הכל, וכן כשם שלא יעלה על הדעת שמקור הכל הוא גשמי, כך לא יעלה על הדעת להכחיש המציאות הגשמית באה ממקורו. אז מה? מישהו מתכוון להגיד שהמציאות היא לא באה ממקור הבורא, אבל הוא לא גשמי. אז מה, אם הוא דיבר איתכם, ואם נתן לכם אבנים, סימן שהוא גשמי. למה נזכרת עכשיו? בוקר טוב אליהו. ומתי שהוא ברא את העולם, סימן שהוא גשמי, באותה מידה הוא ברא אבנים. אז סימן שהוא גשמי. מה זה קשור? לא קשור שום דבר. כשם שהמציאות בכללותה באה ממקורו, כך גם הופעה עם רשמה גשמיים בסיני, באה ממקורו. והייתה שם הופעה עם רשמים גשמיים, קולות שמענו באוזנינו, ואבנים ראינו בעינינו, ומיששנו בידינו. אך אין כל מקום בזה להצביע על גשמותו. איך זה עובד? לא יודע. לא. אבל זה המציאות. זו שיטת ההסברה של רבינו. אמנם הדין עלינו ממשיך, שלא נדחה מה שקיבלנו מן המעמד ההוא. בסדר, אתה לא יודע להסביר. אתה לא יודע להסביר שום דבר בחיים שלך. אתה לא יודע למה בחיים שלך צומחים שיניים. אתה יודע להסביר את זה? כלום, הסימן ש... מה הסימן? הסימן שאתה לא יודע להסביר, זה הכל. אז לא משנה שום דבר במציאות. אז אותו דבר אומר אחד כדאי שבכל, אנחנו לא יודעים להסביר כלום. אבל זה המציאות. אנחנו רק יודעים לעקוב אחרי המציאות. להבין? מעט מאוד דברים אנחנו יודעים. אמנם הדין עלינו שלא נדחה מה שקיבלנו מן המעמד ההוא. ונאמר שאין אנחנו יודעים איך נקשם העניין עד ששב הדיבור וקרע את אוזנינו. לא יודע איך זה עובד. ולא מה שברא לו התברך ממנו שלא היה נמצא, ולא מה שהעביד לו מן הנמצאים, כי לא יחסר לו, לא יחסר לו יכולת, כאשר ברא את השמיים והכוכבים ברצונו בלבד, ורצה התברך, ונגשם על השיעור של חפץ, ונחרט בהם הכתב בעשרת הדברים, כאשר נאמר, כי קרא את הים, ושמאו לחומות עומדות מימין העם ומשמאלם, ומסילות מסודרות ורחבות וארץ ישרה, ילכו בבלי תורח, ולא עיכוב. וכן הקריאה והבניין והתיקון מיוחס אליו יתברך, ולא נצטרך בו אל כלי ולא אל סיבות אמצעיות, כאשר יצטרך בפועל הברואים. כי המים עמדו במאמרו ונצטיירו בחפצו, וכן יצטייר האוויר המגיע אל אוזן הנביא בצורות האותיות שהן מורות על עניינים שהוא חפץ לשמיע מן הנביא או אל ההמון. דברים נורא דומים, הוא אומר במאמר שני לכמה בסימן ד', להיות שהאוויר ושאר גופים נפעלים לרצונו, הוא כותב שם,
ומצטיירים במאמרו, כאשר הצטיירו השמיים והארץ, הרי הוא נקרא מדבר וכותב. סיכום, אין יכולת להבין את תופעת הדיבור האלוהי, כשם שאין יכולת להבין את החיים עצמם. אין שום רציונל לסדרי החיים, מדוע הם בנויים כך ולא אחר, גם יש לך רק שני ידיים ולא עוד שמונה אוזניים. זהו נתון שאנחנו חסרים הסבר לגביו. אפשר לעקוב אחר נתוני החיים, אך איננו יודעים ליצור את נתוניהם וחוקיהם. ואנחנו כבר שמענו את הרעיונות האלה שם בהסחל, באוצר התרופות, נכון? גם רעיונות. אך למרות חוסר הבהירות, חרף כל מאמצינו האינטלקטואליים, אין עובדה זו עושה את עובדת החיים לפחות מציאותית. זה שאתה לא יודע להסביר, ולא יודע למה, ולא יודע איך, ולא יודע כלום. אבל זה לא סימן שאתה לא יודע אם יש או אין מציאות. ואולי לא בטוח שיש מציאות. מה זה קשור? כך גם יחסנו לתופעת ממשות הדיבור האלוהי. עם ישראל שמע את הדיבור האלוהי כל כך ממשי, עד שדומה היה כאילו הוא קורע את אוזנם. איך זה? לא יודע. וגם אין לדעת. בדיוק כשם שאין ואי אפשר לדעת את סוד חיי הנפש, אך יש, יש. לא. מר כוזרי, זה הסבר מספיק. זו טענה מספקת. אמר החבר, ואיני גוזר שהיה דבר כמו שתיארתי. אולי הדבר בדרך יותר עמוקה ממה שאני מדמה. אבל העולה מזה שהתאמת אצל מי שראה המעמדות, שהדבר מעט הבורא ללא אמצעי. היות שהם דומים להמצאה הראשונה והבריאה הראשונה. והושגה לנפשות האמונה במצווה הכרוכה בהם. עם האמונה שעולם מחודש. ושהוא ככה בראו, כמו שאתם רואים אותו, כמו שאתם רואים שהוא המציא הלוחות ואמן וזולתה, ואסור מלב המאמין ספקות הפילוסופיים ובעלי הקדמות. אז כן, עוד פעם בתרגומי, אינני מכריע כדבר, אמר החבר, אינני מכריע כדבר קרה בדיוק לפי תיאור זה. ייתכן שקרה בדרך עמוקה משיוכה לצעירה במחשבתי. אך העולה מזה הוא שכל מי שראה את המעמדים ההם נתאמתה לו כי הדבר בא מלפני הבורא בלי אמצעי, מפני שהם דומים לבריאה הראשונה וליצירה הראשונה, ותקבע בנפשות האמנה בתורה הנתלית בהם, והאמונה כי העולם נברא וכי השם בראו כמו שהתבאר, ושבדרך אסור ברא את הלוחות ואת המן וכדומה, ואז יסור מלב המאמין ספקות הפילוסופיים ובעלי הקודמות. כלומר, אין זה עקרוני אם הדברים קרו כך או קרו אחרת. זה לא הנושא שלנו. זה אפילו לא הנושא של התורה. זה לא עיקר העניין. כי הנקודה העיקרית היא אותה ספרת חיים שבה היו ישראל במעמד הר סיני. כי מתוך שהיו בה, מתוך שחוו את הנבואה, מאז ואילך השאלות והספקות כולם התבררו כלא רלוונטיים. זה הדבר החשוב. איך ומה? לא יודע. אבל מי שהיה נביא, אין לו ספקות יותר. הנבואה כבריאה, שתיהן הן מעשה אלוהי מוחלט. את הבריאה אתה לא יודע להסביר איך ומה ומתי וכך, כלום אתה לא יודע להסביר. אתה לא מתכוון להכחיש שיש בריאה, שיש פה בריאה, שיש מציאות, אתה לא יכול להכחיש את זה. שהיא באה ממקור שהוא למעלה מיד שאתה יכול לחשוב אליו, אתה לא יכול להכחיש את זה. אז לא צריך להכחיש, המקור הזה שברא, אז גם המקור הזה התגלה בסיני. שתיהן הן מעשה אלוהי מוחלט. יש נבואה, אז לפני שהיית נביא, אז יכול להיות לך ספקות. מה זה נביא? מה זאת אומרת? הוא מדבר, הוא גשמי, מה זאת אומרת? אתה יכול להתפלסף, להיות דתי, לעשות כל מה שאתה רוצה. אבל אחרי שאתה נביא, אז זהו. אז כל הדיבורים הם שלא מעניינים. זה כמו, אני חושב שהבאתי לכם את המשל הזה. זה כמו שיחות נלהבות של עברים מלידה על צבעים. צבעים ונופים ושאר מיני מראות. אז דברים, אומרים, המון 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 דברים. ויום אחד מהם מתפקח. אז מה הוא מבין על כל מה שדובר? יכול להיות שהוא אומר, כל מה שדובר זה היה נכון, וקשקוש אחד גדול. כי כשהם אומרים את זה, אז זה לא נכון. כי פשוט אין לזה שום קשר, זאת אומרת. זה רק מילים. המילים נאמרות בצורה נכונה, אבל הרושם שזה עושה בנפש
זה לא. לכן בנמשל. אז נבואה זה אותו דבר. אתה יכול להגיד המון מילים נכונות על הנבואה, אבל כשתהיה נביא, אז זה סתם שזה הכל התשקוש. והמילים מיותרות, אולי מילאו את הזמן הפנוי של העברים מלידה, זה משעשע אותם. אבל לגבי הקירוב שלהם להבנת העניין, זה לא מקרב להבנת העניין. ומי שמבין ככה את העניין, הוא הכי קרוב להבנת העניין. זה כמו, אני אומר לכם על הנבואה, זה מאוד דומה למה שאני מדבר על הקדוש ברוך הוא בעצמו. הדבר הכי פיקחי שאתה יכול להגיד על זה, שאתה לא יודע. כן. אז עוד פעם, אין זה עקרוני מהדברים קרו כך או קרו אחרת, כי הנקודה העיקרית היא אותה ספרת חיים שבה היו ישראל במעמד הר סיני, שמתוך כך שהיו בה, מתוך שחוו את הנבואה, מאז ואילך השאלות והספקות כולם התבררו כלא רלוונטי. שאלות והספקות וגם התשובות. הנבואה כבריאה, שתיהן הן מעשה אלוהי מוחלט, ושתיהן, על אף שילאו השכלים מלעמוד עליהם, מכל מקום, זו המציאות. הנבואה היא מפגש בלתי אמצעי עם מציאות הבורא. איך זה? מה זה? לא יודע. אבל זה ככה. ככה אומרים. שעל ידו נקבעת בנפשות האמנה בתורה, באמונה כי העולם נברא וכו'. גם הלוחות והמן הם נס. אקט בלתי מוסבר, ועם זאת, זו המציאות. כבר אמרנו שלרבנו נבואת סיני איננה של המון אנשים פרטיים שהתנבאו בזמן אחד, כי אם של כלל האומה. אך יתרה מכך, תלך ותתברר שיטת רבנו שההופעה של מעמד הר סיני אינה רק מאורע היסטורי, אלא חשיפת ממד מטה-היסטורי. מעמד הר סיני הוא גילוי של התכונה המהותית התמידית של ההוויה הישראלית, ומה שחיי כללותה הם היחס התמידי להשם. בביאור עניינו של החסיד במאמר שלישי, מברר החבר שהחסיד מנהל את כוחות נפשו כתשקיף למעמד ישראל מול הר סיני. כך הוא כותב, כפי שסידר משה רבנו את העם סביב הר סיני, מצווה החסיד את הכוח המדמה להמציא את ההדורות שבצורות הנמצאות בזיכרונו, לדמות בהם את העניין האלוהי המבוקש כמעמד הר סיני. על פי דברינו כאן אפשר להבין שהאוריינטציה שבסוד הדרכה המוסרית הזאת במקום להפעלת הדמיון באופן כזה, יסודם בראיית מעמדה הגדול של האומה כהופעה העליונה של ספרת החיים המהותית של חיותה של האומה, של דמות דיוקנה העליון של ההיסטוריה הישראלית בכללה, והיא נמצאת בעומק נשמתו, ואת מנוחת השראתה מבקש החסיד. לרבי יהודה הלוי, סיני זה אידיאת התורה, זה לא רק מקום גיאוגרפי, זה אידיאת התורה, המהות הישראלי, שאומנם מופיע בנבואת התורה הממשית באותו מעמד גדול היסטורי, מעמד הר סיני. אך המעמד ההיסטורי אינו העיקר, כי עם ספרת החיים העצמי התמידית. כוח נשמתי זה פועל, מתקדם, פרוגרסיבי, ונמצא כל הזמן. הוא מקור הבת קול היוצאת בכל יום מהר חורב. בסוגייתנו אומנם מצוין מעמד הר סיני מצד היותו מאורע מכונן היסטורי. אך העניין בתיאור המהלך ההיסטורי הגלוי של ריקום האומה אינו אלא בהיותו כלי, מזכירות כסף, לסקירה של צורת נשמתה הפנימית. תפוחי הזהב, מעמד הר סיני עניין אחד הוא עם ההוויה הנבואית שבסגולת האומה. טוב, בהמשך להתברר לנו שסגולת האומה היא הסגולה לשמיעת הדיבור האלוקי. זה פירוט המושג סגולת ישראל. טוב, עד כאן.
ההבדל לכאורה בין זה